היי, מה קורה? אני רוצה לבנות פה עכשיו עוד תצוגות, אז יאללה, בואו נתחיל. בפרק הקודם בניתי פה מלא תצוגות, יש פה כל מיני דברים, פה זה הדבורים, פה יש כל מיני אלמוגים ודגים, פה זה כל האלמוגים שהתייבשו, שמתו, שאין פה מים. יש פה מדבר ועצים ומלא דברים. פה יש את כל האזור של הנדר. ותודה לכל מי שאמר בתגובות ששכחתי לשים פה את הסלאבים, כי באמת לא שמתי לב לזה. אז בואו נשים את זה רגע עכשיו. נעשה נראה לי אחד פה ואחד פה ופה, זה גם מסתיר את הבדרוק, אז זה טוב. זהו, מעולה, עכשיו הוספתי את זה. ולא יודע, נראה מה עכשיו נעשה. נמשיך עם זה. אוקיי, אז פה ליד החלק של הנדר, אני רוצה לבנות את כל החלק של האנד. פה בשלושת התצוגות האלה. פה אני רוצה לעשות חדר שהוא ייראה כזה כמו החדר של הפורטל, רק בלי הפורטל עצמו כי אני לא יכול לשבור אותו. כאילו, אפשר לשבור אותו אבל אי אפשר לקבל את הבלוקים של הפורטל. אז נעשה את זה פשוט ככה. ופה ופה אני רוצה לעשות ממש את הבלוקים שיש באנד. אז בואו נראה, הבאתי לפה מלא בלוקים כאלה שיש בחדר של הפורטל. רגע, אני צריך פיקקס. פשוט נשים פה בלוקים רנדומליים. קצת מזה, קצת מזה, לא יודע, נגוון פה, אפילו את זה נשים. אוקיי, יפה, עכשיו החדר נראה הרבה יותר טוב, כמו חדר כזה של אין פורטל. עכשיו בואו נשים פה כל מיני מדרגות. יש לי עוד, כן. וואי, יש מלא סוגים של מדרגות. סבבה, נראה לי מגניב. עכשיו פה באמצע אני רוצה לשים לבה. מעולה. אוי, עכשיו רק אם אני שם את הזכוכית, אז באמת זה נדבק פה לבלוק הזה, למדרגה. אז בואו ניקח את הכל בלוק אחד הצידה. זהו, הזזתי את זה, עכשיו זה הרבה יותר טוב. כי הזכוכית עכשיו לא נדבקת לבלוקים האלה. מעולה. הבאתי לפה עכשיו בלוקים שקשורים לאנד, יש פה כל מיני, ולא יודע, פשוט נתחיל, נזרום עם זה. נפזר פה כל מיני כאלה. נראה לי נעשה את התקרה עם בלוקים צהובים, את הרצפה ואת התקרה עם בלוקים צהובים, ואת הקירות עם הסגולים. נראה לי זה יהיה נחמד. בוא נראה. כן, נראה לי סבבה. עכשיו בוא נעשה פה את הקירות. נעשה איזה משהו כזה. למה זה נראה לי קטן? זה 1, 2, 3, 4. אוי, צריך לשים את זה אחד יותר ימינה. סבבה, תיקנתי. מעולה, שים רק בצד הזה גם כן. זהו, סבבה. טוב, מצוין. עכשיו בוא נשים פה, נראה לי מדרגות כאלה. כאן סגולות, כאן צהובות. ופה נשים סלאבים, כן, הפעם לא שכחתי את הסלאבים, זה טוב. אני חושב שאני צריך לשים את זה, אני לא יודע. כן, נראה לי אני צריך לשים את זה. פה אני לא יכול בכלל ממול. אז בוא נשים פה. זהו, תכננתי את החדר הזה קודם כל בקריאיטיב, אבל לא חשבתי על זה, לא לקחתי את זה בחשבון, את הבדרוק. נראה לי נעשה אז רק אחד ככה באמצע. אוקיי, אז בסוף זה יצא טיפה שונה ממה שתכננתי בקריאיטיב, אבל זה עדיין סבבה. בקריאיטיב תכננתי פשוט לשים את הצמח הזה פה בצד הזה ובצד הזה, שיהיו שניים, ובאמצע תכננתי לשים את הראש של הדרקון. אבל לא נורא, זה יצא בסדר גם ככה, ואת הראש של הדרקון אני יכול פשוט לשים פה. אז אולי זה אפילו יותר מגניב ככה, שהוא מחוץ לתצוגה. ואפילו נוסיף פה שני באנרים כאלה. כן, נראה לי זה אפילו יצא יותר טוב ממה שתכננתי בקריאיטיב. הנה, נוסיף את זה פה לקירות. עכשיו נשאר לי עוד חדר אחד של האנד, ואני רוצה לבנות אותו מהבלוקים האלה, ואז אני רוצה לעשות עמוד מהאובסידיאנים האלה, עמוד קטן, ולשים עליו קריסטל אחד. עכשיו עשיתי גיבוי למפה, כי אני בטוח בטעות ילחץ עליו, ואז אפוצץ את כל זה.
אז עשיתי גיבוי שיהיה. אני מכיר את עצמי. אז בואו נתחיל, נשים פה את כל האנדסטון, אנדסטון בריק. סיימתי לשים את כל האנדסטון בריק. עכשיו בואו נשים פה מנורות רק, שיהיה יפה. והכנתי פה כבר חורים לשים את האופסידיאנים. נשים פה בהכל. נפזר אותם ככה. מעולה, אפילו פה. וזהו, עכשיו נשאר רק לשים את האנד קריסטל. נשים אותו בזהירות ונברח. אני לא רוצה בטעות ללחוץ עליו. וזהו, עכשיו רק נשאר לי לשים פה את הזכוכית. וזהו. אוי לא. נסגור את זה בזהירות. אני לא רוצה ללחוץ על האנד קריסטל. זהו, מעולה. אז יש פה גם את החדר הזה עם האנד קריסטל והעמוד אופסידיאן הקטן. יש פה ממול את כל החדר הזה, את כל התצוגה של האנד. ויש פה את הסטרונגולד, את החדר של הפורטל של האנד, רק בלי הפורטל עצמו. כי אין לי איך לשבור אותו. ורגע, לא שמתי פה אפילו את האלה. את זה ואת זה. אוקיי, לא התכוונתי לעשות את זה, לא התכוונתי לזרוק את זה בטעות. נביא אחד חדש. נשים את זה ככה, ונשים פה אפילו אלייטרה אחת גם. זהו, מושלם. יפה. אז סיימתי גם את כל החלק הזה של האנד, וגם פה ליד זה יש את כל החלק של הנדר. מעולה, אני ממש מתקדם. עכשיו אני רוצה לקחת טיפה הפסקה מכל התצוגות פה, כי אני רוצה לבנות חוות דיונונים, ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס.
זהו, סיימתי לבנות את החוות דיונונים. עכשיו, אני יודע שזה היה מעבר לא הכי קשור בין התצוגות לחוות דיונונים, אבל הייתי צריך הרבה צבע שחור בשביל כל הרצפת זכוכיות שיש בתצוגה. עכשיו כל הדיונונים נופלים פה למטה, אני מקבל מלא צבע שחור, וזה בערך אחרי 10 דקות שהייתי AFK. כאילו אני מקבל יותר מסטאק לדקה, שזה מטורף. אני לא צריך יותר מזה. איזה כיף זה לראות אותם נופלים ככה. ספלאש, ספלאש. אני גם ממש אוהב את איך שהדיונון הזה יצא, עם השן האחת הזאת פה, זה קורע. זה פשוט אדיר. טוב, אז חזרתי לתצוגות והמשכתי לבנות את כל החלק הזה. פה עשיתי את כל החלק הצבעוני, את כל הטרקוטה והקונקריט. עכשיו, ההבדל ביניהם זה שהקונקריט הוא, לא יודע, יותר צבעוני כזה, יותר בולט. הטרקוטה הרבה יותר קבוי כזה, הצבעים יותר קיים. לא יודע, אני יותר אוהב את הקונקריט. אוקיי, ופה ממול עשיתי את כל הגלייז טרקוטה, שזה החדר הכי צבעוני שראיתי בחיים. בחיים לא שמתי את כל הצבעים אחד ליד השני. זה ממש יפה. אני צריך להתחיל להשתמש בזה יותר. אוקיי, פה שמתי את כל הצמר, שזה גם כן חדר מאוד צבעוני, את כל הצמר והשטיחים על הרצפה. ופה שמתי את כל הבאנרים, זה גם כן חדר מאוד צבעוני. ופה ממול זה לא כל כך קשור, אבל שמתי את כל העצים וכל הסוגים של העלים. אוקיי, אלה כל האייטמים שנשאר לי לשים פה בתצוגות, שזה די הרבה. עכשיו חשבתי על שתי דרכים שאני יכול לעשות את זה. הדרך הראשונה זה פשוט לבנות ולהסביר תוך כדי מה אני עושה. אבל זה די משעמם, כאילו זה באמת לא מעניין להגיד טוב פה אני שם את הבלוק הזה, פה אני שם את הבלוק הזה. זה די משעמם. והדרך השנייה שהיא יותר טובה לדעתי זה לבנות את הכל בתור טיימלאפס. ואז בסוף רק להראות בקטנה כזה את כל מה שבניתי. אני יודע שכבר עשיתי טיימלאפס אחד בפרק הזה, אבל נראה לי באמת שזה עדיף. אז אני מקווה שאתם מוכנים לעוד אחד. חטפתי פול דמג' מזה.
וואו, זה פשוט לא יאומן. אשכרה הצלחתי לסיים את כל התצוגות. הטיימלאפס לקח כולה כמה דקות, אבל זה לקח לי כל הבנייה הזאת משהו כמו 20 שעות, משהו כזה. בסביבות ה-20 שעות. זה פשוט הזוי. זהו, סוף סוף סיימתי עם זה. יצאו 44 תצוגות, שזה הרבה יותר ממה שחשבתי שיהיה כשהתחלתי לבנות את הפרויקט הזה. אני אוהב את כל הוויינים שהגיעו עד לפה, עד למטה. הם אפילו הגיעו עד לרצפה, אבל שמתי פה חוטים כדי שזה יישאר בגובה הזה. ככה זה נחמד. זהו, עכשיו יש פה 44 תצוגות. יש פה הכל מהכל פשוט. אני לא רוצה עכשיו להסביר ולחפור על כל תצוגה, כי זה באמת ייקח שעה. אבל נראה לי נעבור על זה ככה בקטנה. כל החלק של הנדר והאנד פה. פה יש את כל האוכל וכל הרדסטון. שמתי פה כל מיני דברים. בוא נלך לאזור הזה. פה יש את כל המקומות עבודה האלה של הווילג'רים. וזה נראה כמו פרצוף. גם זה נראה טיפה כמו פרצוף, אבל זה יותר. אני מקווה שגם אתם רואים את זה. שזה כמו עיניים וזה פה. פה עשיתי סוג של מיינשאפט כזה. אני ממש אוהב את זה. פה שמתי מלא זכוכיות, פה לא יודע, עוד כל מיני רכבת וקריין אופסידיאן. פה שילבתי מלא סוגים של בלוקים שלא ידעתי מה לעשות איתם, אז פשוט שמתי אותם בחדר אחד, ואת כל הדלתות והשלטים. פה עשיתי חנות דיסקים כזאת, אפילו שמתי דיסק שבור ואת הדיסק החדש. איך קוראים לו? פיקסטפ, אני חושב. שמתי פה ראשים של זומבי, סקלטון וקריפר. פה שמתי את כל הסלאבים ומדרגות שמרחפות באוויר, ופה שמתי את כל הספרים שיש ואת כל המפות. זה יצא ככה ממש טוב. זה וזה נראה אותו מפה, אבל לדעתי אחת מהם נעולה ואחת לא. זה ההבדל ביניהם. אני חושב. לא סגור לזה. עכשיו בצד הזה, את כל זה הראיתי כבר מקודם. רק זה חדש, יש פה את כל ה... כלים והחרבות וטריידנט והכל, ופה זה כל השריון, שריונות, אפילו שמתי פה את הקסדה של הצו, ופיזרתי פה בכל האייטם פרימים מלא דברים, שמתי פה את כל האייטמים שהם בעצם לא בלוקים, כי אחרת הם ייעלמו, שמתי פה סירות, ומה זה שתילים של עצים, אפילו שמתי פה אייטם פריים בתוך אייטם פריים. שמתי פה הכל פשוט. פה שמתי את החצים אני חושב, כן הנה. שמתי את כל הסוגים של החצים. פה אפילו יש נדר סטאר, שטכנית אני יכול לעשות מזה ביקון. ופה יש גם נדרייט ונדרייט בלוק. איזה בזבוז יאללה. סתם אבל זה שווה את זה לגמרי. זה יצא חזק ביותר. טוב, זה הכל הפעם. אני מקווה שנהנתם ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.